כן, יש סיכוי שהעתקתי טיפה מטופ גיק, אבל החלטתי, רגע, אופה, אוקיי, רק כדי שתראו אותי יותר טוב. אבל החלטתי להגיד את זה הפעם, וזה לא קשור לטופ גיק או לשום דבר אחר. כן, אז סליחה שהסתכלתי לשם רגע. היום אנחנו הולכים לדבר על משהו שנקרא פייפר קראפט. פייפר קראפט זה בעצם נייר כזה, שאתה מדפיס אותו, ואז אתה גוזר אותו, ואני אראה לכם. זה פייפר קראפט של הסקין שלי. בעצם מה שאנחנו עושים זה, אנחנו גוזרים פה ככה, מסביב אלה, ואז מתקבלים, ואז מדליקים את זה, מתאימים A ל-B וכל מיני כאלה, ומתקבל משהו נחמד כזה בסוף. אז אני הולך להראות לכם מה מתקבל. בזכות אפליקציה שמאפשרת לי כל יום, יש לה את הפייפר קראפט החינמי של היום. לפני כמה ימים, בפעם הראשונה שהורדתי אותה, זה היה כי הפייפר קראפטים, אוקיי, מההתחלה. יש באפליקציה הזאת אפשרויות להדפסת כל פייפר קראפט כלשהו, אנדרמן, אייטמים, בלוקים, מה שבא לכם. אבל זה עולה כסף. אז חינם יש כל יום מוב חינם. בפעם הראשונה שהורדתי את זה, זה היה פרה, אחר כך היה זומבי, ואז חזיר. את הפרה לא עשיתי. והיום זה פיגמן, זומבי פיגמן. טוב, זומבי וחזיר, אז די ברור שזה פיגמן, זומבי פיגמן. אז שלחתי את זה למייל שלי. אני הולך להדפיס את זה ולעשות את זה, אבל אני אראה לכם את זה רק אחר כך. לצערי אני לא אוכל לשלוח לכם את הפייפר קראפט, אני אוכל לשים לכם קישור לאפליקציה, איך שקוראים לה, וקישור לאתר שנקרא פיקסל קראפט, משהו כזה, שנותן לכם את כל הפייפר קראפט שיש, חינם. פשוט האפליקציה יותר מקצועית. עוד משהו, אני לא גזרן מקצועי, ואתם יכולים לגרום לזה להיראות יותר טוב, אני לא ממש עשיתי את זה טוב. בואו נתחיל עם הדבר הראשון שהיה. נראה לי כל פרק אני אראה משהו אחד, כדי לעשות מתח. הזומבי, כי את הפרה לא עשיתי. הזומבי, אני לא אראה איך מכינים אותו, אני אראה את הזומבי, ואני אסביר עליו טיפה מה היו החלקים הקשים, מה היו הפחות קשים. ואולי היום בגלל שזה פרק ראשון, אני אראה עוד את החזיר גם. אז הזומבי מגיע, כמו שאתם רואים במיינקראפט בדרך כלל. יש לזומבי צל. עכשיו הצל הזה הוא צל מעגלי, אז אתם כן מקבלים את הצל. אני גזרתי אותו. ואתם מקבלים את הזומבי, אז הנה הזומבי. שלום. הכל פה מנייר, שלא תחשדו, אתם רואים גם לבן קצת. קיפלתי, הדבקתי הכל, לקח לי זמן. וזה נראה לי יצא נחמד, חוץ מאיזה באג קטן שיש לו פה ברגל. כמו שאתם רואים, אתם לא רואים בעצם כי האצבע שלי מסתירה. זה טיפה יצא, אבל זה כי אני עשיתי את זה. עכשיו אני פחות להרוס אותו, אז אני לא אגע בו הרבה. אבל זה הזומבי. החלק הקשה נראה לי שלי היה, במיוחד, לא היו הרבה כאלה, נראה לי שהכי קשה היה הראש. בעצם אפשר להדביק אותו על המעמד, אבל אני לא רציתי. זה נראה קולי, אבל בכל מקרה, חבל להרוס. וזה הזומבי שלנו. The zombie is eat my head.
כן, סלאם. אז כן, לדעתי זה ממש ממש נחמד. נראה לי אני אשים אותו למכירה אולי, כשתהיה לי חנות. בינתיים אין לנו חנות לבראדר ג'וק. וזהו. הוא מטפס לי על הראש. אז אני אשאיר אותו ככה. ונראה לי נעבור פרק מיוחד נעשה היום, נעשה שתי דברים. אולי זה יהיה בכל פרק. החזיר, שגם גמרתי אותו לא מזמן, מאוד מאוד שברירי. אז אני אשתדל באמת לגעת בו כמה שפחות, והוא יהיה הפוך כי את הרגליים הדבקתי ממש לא מזמן. אז הנה החזיר. אני יכולה להפוך אותו לכמה שניות, אני מקווה שהוא לא ייפול. לא הרגליים, אם כן מקסימום נדביק אותם מחדש. החזיר הוא, הנה הראש שלו, יש לו את הזנב, יש לו הכל, מה אין לו בעצם? כלום. כמו שאתם רואים הראש הזה כאן, היה לי ממש קשה לעשות. זה החלק הקשה באמת. זה שרטוטים מדויקים. אתם לא רוצים להסתבך עם זה. בואו נראה אם מתאים לו גם נראה לי נחמד. גם לא מתאים הצל. אבל אתם מקבלים צל רק עם הזומבי. זה החזיר. אני מקווה שנהנתם מהפתיח שלי. החדש של The Brother Joke. נראה לי שאני אסגור את זה פה עד הפעם הבאה, שבה אני אכין גם בפעם הבאה אני אכין גם, אני מקווה שאתם רואים אותי או שזה מסתיר, לא משנה. בפעם הבאה אני אכין גם רגע, שנייה רגע, סידורים קטנטנים, אוקיי. בפעם הבאה אני אכין גם את הזומבי פיגמן. הזומבי פיגמן הוא זומבי והוא מגיע עם חרב הזהב, אני מניח שאי אפשר להוריד אותה מהיד שלו. זהו.